אבל לא המשכתי, זה ככה נשאר, ועל זה לא הצעתי להם להוציא את מה שהם מדמיינים. אבל זאת הייתה עבודה, ילדים אהבו את זה, אהבו לראות אחר כך את השילוב הזה של הדברים. הקבוצות נמצאות בתוך הקבוצה, זה בדיוק מה שאתה עושה כאן. עכשיו, יש גם קבוצה בסוף שמגיעה, היא קבוצה ריקה, שאין בה כבר אף אחד. אבל האלימינציה הזאת, ושכל דבר מכיל דברים אחרים, ויש קבוצה שמכילה, נגיד, לא משנה, נשים ועבודות. אתה מחוץ לה, כן? אז יש, בקיצור, כל העסק הזה הזכיר לי ממש את המשחק הזה בתורת הקבוצות. זה ביפן עובדים שנים בשביל להגיע לסאבי וואבי הזה. הנה פיה על צפרדע. הנה התמונה שלי. הנה תמונה של החורף. הנה תמונה של החורף. אני רוצה לראות חלק מהציור שלי.